במודול הזה אנחנו ננסה לרשום באמצעות השפה JavaScript. אנחנו לא ניכנס עכשיו לעובי הקורה ונתחיל להסביר כל דבר בתוך JavaScript, בשביל זה כמובן יש את הקורס הבא. אנחנו בעיקר נתנסה ב-JavaScript כדי לראות איך אפשר בעצם לעשות מניפולציות על העיצובים שלנו. אז בקצרה, JavaScript היא השפה הפופולרית ביותר בעולם. אם זה לפיתוח אתרי אינטרנט, אפליקציות PWA, אפליקציות היברידיות שולחניות, בניית שרתים, בעצם מה שאתם לא יכולים לדמיין אפשר לעשות עם גברת JavaScript. אז כשאנחנו נלמד את השפה הזו בקורס הבא בצורה מעמיקה, אנחנו נבין שבעצם פיתוח אתרים ואפליקציות בנוי בתצורה הבאה. HTML הוא הבסיס, בעצם השלד של האתר שלנו, איתו אנחנו בעצם יוצרים ומציגים אלמנטים. CSS היא שפת העיצוב, כמו שהבנו בקורס הזה. CSS בעצם מאפשרת לנו לייצב בצורה קלה את כל האלמנטים שנמצאים בתוך ה-HTML, ובעצם JavaScript היא הלוגיקה. מה זה אומר לוגיקה? אנחנו נלמד שבאמצעות JavaScript אנחנו נוכל להוסיף ולהסיר אלמנטים בצורה דינמית מתוך המסמך שלנו. נגיד יש איזשהו input מספרי כזה שאם המשתמש לוחץ עליו אז נוצרים בהתאם למספר שם אלמנטים חדשים בתוך המסמך שלנו. מעבר לזה שJavaScript יכולה לגשת ולשנות את ה-HTML שלנו, היא גם יכולה לשנות את העיצוב שלנו בזמן אמת. למשל נוכל לקחת אלמנט שיש עליו קלאס מסוים ולהחליט שאנחנו רוצים להסיר אותו, או אפילו להוסיף קלאס חדש ברגע שהמשתמש עושה איזה משהו בתוך האתר שלנו. אז אנחנו לא נכנסים כרגע לעובי הקורה, כי באמת בשביל זה יש לנו קורס ענקי רק על שפת JavaScript, שיגיע בדיוק אחרי סיום הקורס הזה של CSS. אז בואו רגע נראה מיני דוגמה לרעיון הזה. אני אפתח רגע קובץ חדש, שנקרא לו index.html, בתוכו אני רגע ארד למסמך html שלנו ואני ייצר לי כאן div, שיש עליו ID עם השם Root, ובפנים אני ארשום משהו כמו No Strings Attach. עכשיו, בתוך המסמך שלנו, כמו שיש לנו תגית שנקראת סטייל עבור הוספה של עיצובים, יש לנו גם תגית שנקראת סקריפט עבור כתיבה של שפת JavaScript. אז בתחתית הבודי שלנו, בואו נפתח כאן אלמנט חדש שנקרא Script, ובפנים אני יכול לרשום בעצם את שפת JavaScript. אז בפנים אני ארשום משהו שאתם כרגע לא תבינו, אבל אני כמובן אשתדל להסביר מה הוא עושה. אני רוצה להשתמש במסמך שלי, לכן אני ארשום רגע באנגלית document, זה למה שמעתם אותי אומר הרבה פעמים בקורס הזה את המילה מסמך, כי יש לנו כאן מסמך, נכון? שאנחנו עובדים איתו. על המסמך הזה יש לי בעצם פונקציה שעוזרת לי לדוג אלמנטים. כמו שיש לי selector ב-CSS, ככה גם ב-JavaScript יש לי פונקציה שנקראת query Selector. אז בואו רגע נרשום את הפונקציה הזאת, query Selector, ובסופה נשתמש בסוגריים, בדיוק כמו ב-css, שאנחנו משתמשים בפונקציות כמו var או whatever. אז הפונקציה הזאת מצפה לקבל ערך כלשהו, משמע, איזה אלמנט אתה רוצה שאני אתפוס. אז אם אני ארשום בתוכה עם מירכאות שאני רוצה את האלמנט שיש עליו ID בשם root, אני יכול עכשיו למשל להגיד שאני רוצה להוסיף לו איזשהו קלאס חדש. איך אני יכול לעשות את זה? אני יכול לעשות את זה באמצעות מתודה שנקראת קלאס-ליסט. כמובן אני ארשום נקודה ואז קלאסליסט ואז פונקציה שגם נמצאת שם שנקראת Add, להוסיף. הפונקציה הזאת היא בעצם תבקש ממני את השם של הקלאס שאני רוצה להוסיף לאלמנט שלי. אז אני אגיד שאני רוצה להוסיף קלאס חדש שנקרא uh, whatever נו no, גולד uh, נגיד גולד זהב ונשמור. עכשיו אם אני אשמור ואני אריץ אני אראה שלא קורה כאן שום דבר מיוחד נכון? אבל אם נסתכל רגע במבניות של האתר הזה באמצעות ה-DevTools אנחנו נראה שעל האלמנט שלנו יש קלאס שלא קיים בכלל בתוך הקוד html שלנו, נכון? הקלאס הזה נקרא גולד. עכשיו שום דבר לא שונה כאן כי לא יצרנו מעולם קלאס בתוך css איפשהו שנקרא גולד, נכון? אז אם לרגע נלך רגע למעלה פה ונפתח לנו תגיד סטייל, בתוכה נרשום קלאס שנקרא גולד ונגיד שהצבע הרקע שלו הוא גולד, איזה קטע. אז בעצם יש לנו כאן קלאס שהוא לא בשימוש, נכון? זה נראה כאילו הוא לא בשימוש, הוא בצבע אפור כזה. הוא בכלל לא בשימוש בתוך הקוד html שלי. אבל עצם העובדה ש-JavaScript בעצם מוסיפה את הקלאס הזה לאלמנט שלי בצורה דינמית, והקלאס הזה קיים איפשהו ב-css שלי, האלמנט שלנו יכול להשתמש בקלאס הזה בצורה דינמית, ולכן הצבע של הרקע שלנו כאן הוא זהב. אז מה שעוד אנחנו יכולים לעשות כאן רגע, זה לייצר לנו כפתור, משמע button, ובתוכו נרשום נגיד את המילה Tagle Class ועכשיו יש לנו כאן כפתור אבל אני לוחץ עליו ושום דבר לא קורה נכון? אז כדי שכמובן תהיה לוגיקה באתר שלנו אנחנו חייבים להשתמש ברוב המקרים בשפת JavaScript אז אם אני אחזור רגע לאזור של הקוד שלנו אני אייצר כאן זריז פונקציה אני אקרא לפונקציה הזאתי Tagle גולד כי הצבע הוא זהב נכון? ובתוכה אני אשים קצת לוגיקה אני אשים את הלוגיקה ממקודם, רק שהפעם אני אשנה את הפונקציה שאני הולך להריץ ובמקום add להוסיף קלאס חדש, אני אשתמש בפונקציה שנקראת tagel. הדבר הזה בעצם יעשה tagel בין המצבים, ככה שאם יש קלאס בשם gold, הוא ימחק אותו, ואם אין, הוא יוסיף אחד חדש. אם נשמור ונלחץ, עדיין לא קורה כאן שום דבר. ובכן... כדי שדברים יעבדו אנחנו צריכים לתת לכפתור שלנו רפרנס לאיזה פונקציה הוא צריך להריץ כשמישהו לוחץ עליו, נכון? אז לכפתור שלנו בתוך ה-HTML יש תכונה שנקראת on-click, בואו נרשום אותה, ונגיד לה שברגע שמישהו לוחץ עם העכבר על הכפתור הזה, תריץ בבקשה את הפונקציה שהרגע יצרנו שנקראת TagL-GOLD. עכשיו אם אנחנו נשמור ואנחנו נלחץ על הכפתור שלנו, אנחנו בעצם נראה שאנחנו מוסיפים ומוחקים את הקלאס הזה שנקרא גולד. עוד דבר שאני רוצה להראות לכם לבנתיים זה שמעבר לקלאסים אנחנו יכולים גם לשלוט ישירות באינליין סטיילינג, אוקיי? אנחנו יכולים לשלוט באינליין סטיילינג של כל אחד מהאלמנטים שלנו. אז אני אעלה חזרה לעיצוב, אני רוצה רגע להוסיף כאן איזשהו סלקטור ID של מיסטר רות ולתת לרות שלנו נגיד פוזישן אבסולוט ועם ערך טופ נגיד של 100 פיקסלים. אז הטקסט שלנו יהיה קצת עכשיו מתחת לכפתור שלנו, נכון? כי אנחנו דוחפים אותו בצורה ידנית. עכשיו אני רוצה להוסיף כפתור נוסף, שאם אנחנו נלחץ עליו, הוא יזיז בצורה ידנית את האלמנט שלנו ימינה. בשביל זה אני רגע אייצר כפתור חדש, button חדש בתוך ה-HTML, ואני ארשום בפנים נגיד, תזוז ימינה, move right, ועליו אני אשייך פונקציה שעדיין לא קיימת. בואו נקרא לפונקציה הזאת move טקסט, נכון? כי אנחנו הולכים בעצם להזיז כאן את הטקסט. עכשיו כמובן אני צריך לרדת לקוד ה-JavaScript שלי וייצר לי כאן אה, לוגיקה חדשה שתזיז את האלמנט שלי. אז אה, את הדבר הזה אני קודם כל צריך לעשות על ידי הוספה של פונקציה, אז בואו ניצור כאן פונקציה שנקראת MoveText. עכשיו בתוכה אני רוצה לוגיקה דומה, אני אתפוס את Mr. Root באמצעות Document query Selector של Root. ואז אני יכול בעצם לגשת ישירות לתכונה סטייל של האלמנט שלי אז אני יכול לעשות זאת על ידי כתיבה של נקודה ואז את המילה סטייל ואז אני יכול לגשת לכל סוג עיצוב שבא לי במקרה שלנו אני אשתמש בתכונת לפט כי אני רוצה להזיז את האלמנט שלי ימינה אז מן הסתם שאני צריך לדחוף אותו מצד שמאל אז נגיד בואו ניתן נגיד את הערך אלף פיקסלים בתור מחרוזת כמובן ואני אשמור אז אם אני עכשיו אלחץ פה על הכפתור החדש שיצרנו, אני אראה שהאלמנט root שלי נדחף לצד ימין. ניס. Nice. אז אם להיות יותר ניס, uh, nice, יותר נחמד, אני יכול לייצר לי כאן משתנה רגע, ב-JavaScript, בשם position, pause נגיד, ולתת לו ערך uh, של 100. וכל um, פעם שהפונקציה הזאת תרוץ, אני יכול להגיד שהערך הזה גדל בעוד 100 פיקסלים. אז אני יכול להגיד position פלוס שווה לעוד 100, ואז להשתמש בערך הזה, position, כדי למקם מחדש את הטקסט שלי, אז אני אייצר כאן איזשהו טמפלט סטרינג עם הערך פוזיישן ואז פיקסלים ומעולה. נכון זה נראה קצת צינית עכשיו אבל זה רק לצורך הדוגמה כן? אז מה שקורה כאן הוא שיש לנו ערך מוכן שמתחיל מ-100 ואני כל פעם שאני לוחץ על הכפתור אני מוסיף לו עוד 100 ומשתמש במספר הזה כדי לעדכן את המיקום של האלמנט רות שלי. נחמד. אז באמצעות JavaScript אנחנו הולכים לעשות דברים מדהימים בהמשך. מיצירת אלמנטים דינמיים שייכנסו לתוך ה-HTML שלנו, או אפילו ליצירה של משחקים וחנויות אונליין. אז שווה לכם מאוד לחכות לקורס הבא, שהולך להיות הקורס הכי מסיבי שנוצר אי פעם בעברית עבור שפת JavaScript, וכמובן בחינם. בהמשך אני אלמד אתכם גם React, View, Node ועוד דברים רבים אחרים. אז כמו תמיד לא לשכוח להירשם לערוץ, ונתראה בהמשך.